חברת אספי הצליחה בעצם לשנות את המדיה ולהרחיב אותה ולהגיע לסטנדרטים של אירופה. אם עד היום כל מערכות הלדים והמדיה בספורט בישראל היו מין משהו שולי וצדדי, שהיה מורכב ממקטעים מקטעים, בעצם ברגע שצריכו להגיע לרציפות כל כך גבוהה של המערכת, שהיא הולכת בחטא כמעט מלא על כל המגרש, מה שנוצר זה שמערכת הפרסום מופיעה כחלק בלתי נפרד מהמשחק עצמו, בשילוב ביחד עם הטלוויזיה, אין רגע נתון שבו אין חשיפה מלאה של המערכת והיא תופסת את העין של הצופה והתודעה על הפרסומת בהרבה בהרבה יותר גבוהה ממה שהיה לה עד היום. תרגיל חירום, נא לפתוח את שערי החירום ואת שערי הירידה לדושה ואת שערי השילוב. תרגיל, תרגיל, תרגיל. רק, סיום תרגיל. כדי להתגבר על כל בעיות הבטיחות באצטדיון וכל דרישות התמ"ת למיניהן, כדי שיהיה פריצות מהירות לדשא ושנוכל ליצור בעצם את הרציפות שעליה אנחנו מדברים כדי להגיע למדיה הגדולה, פתחנו וייצרנו כל מיני שערים ופתחי חירום שנפתחים ואינם מפריעים לרציפות של הלדים להמשיך לעבוד. לפתוח דלת היום לתוך המגרש של קהל פורץ, אחד הדברים הקלים שאפילו כל ילד יכול לבצע אותם בצורה מאוד פשוטה, חזקה ובטוחה. Epson. Leading LED applications.